שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרוסות. מה שלומכם? לפני שנה וחצי בערך פרסמתי סרטון על הכנת פצצות אמבט בבית. הסרטון זכה בהרבה צפיות, בפופולריות רבה. אנשים מאוד התלהבו להכין את הדבר הנפלא הזה לחורף, ובכלל חוויית אמבטיה כזאת או אחרת. ועלו שם המון שאלות בתגובות, והחלטתי שאני מוצאה סרטון עם ריכוז של תשובות על השאלות של פצצה שלא נדבקת, שאפשר להוציא אותה מהתבנית, שהיא מתפוררת, שהיא לא מקציפה וכל מיני דברים כאלה. אז נושא של הסרטון הזה יהיה תעשו פצצות אמבט כמו מקצוענים. אז יאללה, בואו נתחיל. בגדול, כל המרכיבים בפצצות אמבט אפשר לחלק לשתי קבוצות, במרכיבים היבשים ובמרכיבים הרטובים. במרכיבים היבשים יש לנו סודה לשתייה, חומצת לימון וחומר למילוי, אך היחס ביניהם 2 ל-1 לעוד 1. חומר למילוי מחבר בין חומצה לבין בסיס ונותן לפצצה אפשרות לצוף או איזשהם עוד תכונות. המרכיבים הרטובים יכולים להיות אלכוהול או איזשהו הידרוסול, איזשהו שמן, תמצית ריח או שמן אתרי, צבעים, נצנצים ופוליסורבט. התפקיד שלהם לחבר בין המרכיבים היבשים. אוקיי, הבעיה הראשונה היא פצצות אמבט שמתפוררות. קודם כל, הבעיה שיכולה לגרום לכך זה גודל שונה של חלקיקים של מרכיבים היבשים. תראו, הקורנפלור אצלי הוא ממש כמו פודרה, המלח שהשתמשתי בו הוא ממש חתיכות גסות וגדולות, וחומצת לימון גם קריסטלים בינוניים כאלה. מה שאני עושה, אני לוקחת בנינג'ה או באיזשהו טוחן קפה, מערבבת אותם ומרסקת אותם לחתיכות קטנות יותר, שכל האבקות יהיו באופן אחיד, בגודל אחיד ודומה. אחרת תחשבו, אם הם בגודל שונה, הם פשוט יתנתקו אחד מהשנייה. אוקיי, אני מעבירה דרך מסננת את התערובת, פעם שמה מזה, פעם שמה מזה, וככה זה מתערבב עוד יותר טוב, כי אחד הסודות הוא גם כן לערבב טוב את החומרים אחד עם השני, בשביל שהם יתחברו טוב יותר בסוף. במסננת נשארות חתיכות גדולות, ואחר כך עם הכף אני מערבבת שוב פעם את התערובת, ככה שתהיה אחידה. דבר ראשון שאנחנו נעשה, שוב פעם אני מזכירה שאני עושה פצצות אמבט לא נכונות, אני אעשה פצצה שמתפוררת. אוקיי, אני מערבבת שמן ופוליסורבט ותמצית ריח ביחד, מוסיפה קצת צבע בשביל שיהיה קל יותר לראות במצלמה, ומערבבת קודם קצת עם כפית, אחר כך עם הידיים, ממש מעבירה בין האצבעות את התערובת בשביל לרסק חתיכות גדולות יותר שנוצרות. אני ממש מועכת את התערובת בין האצבעות, בין כפות הידיים, ככה שגם הצבע וגם החומרים יתערבו טוב אחד עם השני. בלחיצה על התערובת אני בודקת אם היא שומרת את הצורה. נראה לי שכן. אני ממלאה את החצאים של התבנית, מצמידה את החצאים, לוחצת, ככה זה נראה לי נכון, קצת נותנת מכות עם כפית, פותחת ואוי, הפצצה ממש מתפוררת. אז חוק מספר 1 זה ממש לדחוס את התערובת בתוך החצאים של התבניות. זה אחד הסודות ומזה צריך להתחיל. תערובת שמתפוררת, זה אומר שהיא לא דחוסה מספיק טוב. אחד הסיבות זה בהחלט הדחיסה. אתם רואים, אני לוחצת עוד פעם עם כפית, לשחרר את הפצצה, וברגע שאני מעבירה אותה, אני רואה שהיא עוד פעם מתפוררת, היא יבשה מדי. עכשיו בפינטרסט כותבים שצריך להוסיף מים בשפריצר. אני משתמשת בהידרוסול, אני מוסיפה מים, כלומר הידרוסול, אני בודקת אם התערובת נהייתה במרקם של חול, רטוב מה שכתוב שם בפינטרסט, אוקיי. אז אני ממלאה את החצאים, דוחסת את התערובת, עושה גבהים כאלה, ומחברת, ועוד כפית, כן, הכל כמו שצריך, כמו בפינטרסט כתבו, ואני רואה
זה לא משתחרר, אוי, הפצצה לא משתחררת, אי אפשר להוציא אותה. אוקיי, סוף סוף צד אחד יצא, וצד שני לא יוצא. הופה, הפצצה מתפוצצת ומתחלקת לשני חלקים. אוקיי, אני עוד פעם שמה באמצע עוד חומר טרי, דוחסת כמו שצריך, מסובבת את התבנית וזה לא יוצא. אחת הסיבות הבולטות לבעיה של אי יכולת להוציא את הפצצה מהתבנית זה התבנית עצמה. שימו לב, יש לי בצד שמאל, ביד השמאל שלי תבנית מיני-רוסטה, וביד ימין תבנית מאלומיניום. תבנית מיני-רוסטה כהה יותר עבה ומרגישה כבדה יותר, ותבנית אלומיניום ממש רכה וכלילה, ואפילו אחרי דפיקות עם כפית נשארים סימנים עליה. אז אני לוקחת את התבנית נירוסטה, עושה את ה-1, 2, 3 כמו שצריך, ואני רואה שבפינטרסט כתוב שתערובת צריכה להיות במרקם של חול לח. טוב, אני הייתי בים, אני יודעת איך החול נראה, ואני מוסיפה עוד הידרוסול ומוסיפה עוד הידרוסול ועוד, וברגע שזה נראה לי כמו שבים, ברטיבות של חול ים, אני עושה את מה שאני עושה, ואני מגלה שקורה דבר מוזר, הפצצה מתחילה להתנפח. הנה אתם רואים שממש בשניות ספורות מול העיניים שלי היא מתנפחת ועולה על פני התבנית. בכל זאת ממשיכה, ולמרות שהתערובת מתנפחת ממש, אני מצמידה את החצאים ואני רואה שהתערובת מתנפחת לי תוך כדי, תראו, תסתכלו, זה ממש מפריד את החצאים של התבנית. אוקיי, אני לא מוותרת, אני לוחצת עוד פעם, לא, אז זה מתנתק לשתיים. אז הבעיה היא שאני הוספתי יותר מדי מים. אם אני מוציאה את הפצצה מהתבנית, אפשר לראות שהפצצה בורחת מהתבנית, היא מתנפחת. תהליך התגובה בין חומצה לבין סודה לשתייה, הוא התחיל אצלי כבר בתבנית של הכנת הפצצה, מוקדם מדי. אני בכל זאת מנסה איכשהו לייצר צורה של פצצה, ואתם רואים, היא מלכלכת את התבנית, זה עוד סימן שזה רטוב מדי. אפרופו, אם אתם משתמשים בצבע על בסיס מים, תראו איזה תגובה היסטרית מהירה יש תוך כדי. אני לא משתמשת בכאלה צבעים, ואחרי 24 שעות קיבלתי פיתה במקום פצצה. אוקיי, בואו נבדוק. קשה כמו אבן, אבל יש עליה מין קרום כזה לבן עם נקודות כאלה בולטות, וזה בגלל שהתהליך כבר התחיל ובעצם הפצצה כבר מנוטרלת. כשאני שם אותה במים היא עובדת מאוד מהר, לא מוציאה הרבה קצף, אולי ב-35-40 שניות מסתיימת הפצצה של 100 גרם. הרבה קצף אין כמו שאתם רואים, והיא ממש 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 עובדת מהר. בקיצר, לא הייתי משלמת 30 שקל על פצצה כזאת, וחבל. עכשיו בעיה שאנשים הרבה פעמים עושים, הם לא רוצים להוסיף פה לסורבט. אז עכשיו הנה אני מוסיפה פה שמן קוקוס, כמו בפינטרסט, מאוד אוהבים שמן קוקוס, מוסיפה תמצית ריח ומוסיפה בכוונה צבע כזה כהה, שיהיה לנו ברור מה קורה כשאנחנו לא מוסיפים פה לסורבט בתערובת. אוקיי, אני לוקחת את התבניות, אני מרכיבה פצצה, כמו ששמתם לב, אני פה רק על השמנים התבססתי, מחברים בין האבקות, ובכלל לא הוספתי פה פאזה מימית, זאת אומרת לא היה פה מים. גיליתי שחסר לי קצת מהפצצה, הוספתי מהתערובת הבסיסית, זה בסדר. בכל זאת זה פצצה לצורך הדגמה. אוקיי, אני מכניסה את התערובת למולד, היא מתנתקת מצוין, יוצא לכדור די בקלות, אני שמה אותו בצד, ואחרי 24 שעות, הנה אתם רואים את הפצצה הזאת, היא קצת מאבדת מהצורה, זאת אומרת היא הייתה רטובה מדי בכל זאת. אוקיי, אני מכניסה את הפצצה למים, וחוץ מזה שהיא עובדת מהר מאוד ולא מוציאה בכלל קצף כמו שאתם רואים, אני רואה פשוט שלולית של שמן, שלולית מגעילה עם צבע שהוא צובע את הידיים ואת האמבטיה, וזה נראה מזעזע, זה נראה פוגרום,
וזה ממש אפילו מחליק, זה מסוכן הייתי אומרת. חוץ מזה שתראו אני מורידה מים, אני משתמשת כמובן בכיור כי אני לא רוצה למלא מים באמבטיה שלמה, אני חוסכת במים לצורך הדגמה, אבל תראו המים יוצאים והשמן ממש מלכלך את כל הצדדים של הכיור. תחשבו שאתם עושים אמבטיה ואחר כך צריכים לנקות, וניקיתי כמה פעמים בסבון באקונומיקה וזה נורא. עכשיו בואו נעשה את אותו דבר אבל הפעם עם פוליסורבט, והנה אני מוסיפה אותו עכשיו יחד עם שמן קוקוס ותמצית ריח, מערבבת, מוסיפה גם צבע כחול, כי כמו שאתם רואים אני אוהבת להיות דרדס בסופו של דבר. הנה הוספתי מינקה כחולה, מערבבת טוב טוב טוב, ככה שיהיה הכל אחיד. אני מוסיפה קצת, יותר נכון משאירה קצת חומר לבן, בשביל לסמן את הפצצה הכחולה עם פוליסורבט, בשביל להבדיל בין הפצצות. אחר כך בניסוי שלי, אוקיי, שני חצאים, לוחצת, הפצצה משתחררת ממש בקלות, וכמו שאתם רואים היא קצת מאבדת מהצורה, אבל פחות אכפת לי. הנה זה הפצצה הזאת כמו שאתם רואים, שם מאחור עם כתם לבן מלמעלה. אוקיי, בניסוי באמבטיה אתם רואים הפצצה איבדה את הצורה העגולה שלה, זה אומר שהיה בה יותר מדי מים, כי הייתה לחות גבוהה בסביבה כשהכנתי את הפצצה הזאת, ובכלל הסרטון זה צולם בלחות יחסית גבוהה, וכפילר אני שמתי מלח מושך מים מהסביבה, והלחות יחד עם זה לא עושים טוב. אוקיי, כמו שאתם רואים הפצצה עובדת מהר, ומצד אחד מצד שני אין את השמן שמלכלך, המים נצבעים בכחול, האמבטיה לא מתלכלכת, או שאם היא מתלכלכת אז היא יורדת בקלות עם המים, כי פוליסורבט הוא זה שממיס את השמנים במים, כי שמן במים לא מתערבבים באופן טבעי, ופה הוא פשוט עוזר להכניס את השמנים לתוך המים, עושה אמולסיה. האחרונה חביבה, הפצצה המושלמת, הייתי קוראת לה ככה. הנה אתם רואים, פה אני השתמשתי בקורנפלור במקום מלח, הפצצה עגולה, והיא עובדת מאוד יפה, משחררת קצף, ומה שלא היה בפצצות הקודמות. היא צפה, היא מסתובבת סביב עצמה, היא מטיילת באמבטיה, ואני חייבת לציין שהיא עבדה 4.5 דקות, זו פצצה של 100 גרם, לעומת הפצצות הקודמות, שבכלל נגמרו תוך 30-35 שניות. בקיצר, אתם צריכים לנסות ולראות מה עובד אצלכם הכי טוב ברמת הלחות בסביבה שאתם נמצאים בה. אם אתם בוחרים להוסיף שמן לפצצת אמבט, אז חייבים פוליסורבט, אחרת זה מכוער, זה מלכלך, וזה אפילו מסוכן, אפשר להחליק על השמן הזה. אם אתם בוחרים לא להשתמש בשמנים מאיזשהו חשש בפוליסורבט או מסיבה אחרת, אז אל תשתמשו במים או הידרוסול, תשתמשו בספרי אלכוהול, פשוט ככה, כי האלכוהול 90% ויותר מתאדה והוא מחבר בין החומרים אבל מיד נעלם. בקיצר, עם הפצצה שלי אני התעייפתי לחכות שהיא תיגמר, ופשוט ריסקתי אותה בסוף כי לא היה לי כבר כוח לחכות. אז זהו, ככה תוכלו בסופו של דבר להגיע לא לדבר מכוער מנופח, אלא לפצצה מושלמת. ביי בינתיים ובהצלחה.